שנייה. באותה צורה, נכון? מישהו אומר להם איך באיזה צורה תהיו העלים והשורשים ומתי והזמן וכל החוקיות שהסביבו, יש מלאך למלפונים. איפה נמצא המלאך הזה? אתה לא רואה אותו. אבל המלפון יש לו, יש לו, אפשר לכתוב עליו ספרים. גם על העגבניות, גם על הדגים וגם על ה... יש שואלים, איפה נמצא המוח של הכוורת? שאלה מפורסמת. והכוורת פועלת בהיגיון, יש שם, נגיד, אלפי דבורים. מי מחליט
מי יהיה זכר, מי יהיה נקבה, מי יהיה מלכה, מי תהיה פועלת. אם תהרוג את הפועלת, את המלכה, הדבורים יבחרו אחת, יעשו מן המלכה. מי זה? מי יחליט? מי זה לא? מפעל בלי מנהל לא יפעל. ננסה להפעיל מפעל שוקולד בלי מנהל לא יעבור. ננסה לעשות צבא בלי מפקד לא יעבור. אי אפשר. אז מי המנהל? לתמיהה גדולה, מי המנהל של הכוורת? מי המנהל של הענפון? של העץ? איפה נמצא המוח של העץ? מצאו לו מזמן שפטריות זה יכול להיות פטריה שצומחת, יכול להיות, הגודל שלה יכול להיות כמו כל שכונת כנען בצפת. התפטיר, הפטריות יוצאות מכל מיני מקומות. ומישהו חקר את זה, הגאונות של התפטיר, הרקמה של הפטריות בתוך, היא משהו גאוני. היא משהו גאוני. איפה נמצא המוח לפטריה? אף אחד לא יודע. יש מלאך, יש מה שנקרא נשמה פרטית של בן אדם, יש נשמת האומה, ויש נשמת כל חי, נשמת העולם. מאיזה כוח האפרוח יוצא מהביצה? לא מהכוח הפרטי שלו, הכוח הפרטי שלו לסכנה לצאת. אבל יש נשמה כללית. שיודעת שבחוץ יש חיים. ובשביל זה הצמיחה לו כנפיים. ובשביל זה הצמיחה לו רגליים. ובשביל זה הוא קיבל את ההחלטה לצאת. לא מהנשמה הפרטית, מהנשמת האומה. מאיזה כוח עם ישראל יצא למצרים? מהכלל היה בחוץ? היית פעם בחוץ? היית פעם בארץ ישראל? אתה יודע מה קורה? לכתך אחר במדבר בארץ לא זרועה. מאיפה החלטת מקום ולצאת? חסר אחריות, מאיפה נכלל להיכנס לים סוף? אם עבודה זו לא ביד. היה כועס, ואמר להם חמה, מימינה משמאלה, אל תקריא חומה על החמה. היה לא מבין. הם עדיין, למה עובדה עבודה זו, למה לא עובדה עבודה זו, אבל יש בהם איזה כוח. שמסוגל להיכנס לתוך המים, כאילו נעשה עם הגעה. מאיזה מקום, אילון גבוה, תיק הקדישה. התיק הקדישה הזה פועל בתוכם. זה נדע. שתינוק מחליט לצאת, הוא לא יודע מה יש לו חוץ. אבל זה כמו רמת על סיני כאן, הוא מתגלה בו, נשמעת לרגע. תובנה מעל ההבנות שלו. כמו שבעם ישראל התגלו במעמד הר סיני. כוחות לא מובנים. נעשה ונשמע. מאיפה נעשה ונשמע? משהו מלאכי השרת לגמרי מתגלה בבן אדם. עד כאן ברור. מכאן אני רוצה לדבר איתכם לסיפור שקרה בצפת בשנת תש"ח, ולא רק בצפת, בכל הארץ. אבל בואו נדבר על העיר שלנו. בשנת תש"ח בצפת, בזין, ניסן, הבריטים עזבו את העיר. ואני שאלתי, ממש בדקדקנות, את מי שהיה מפקד העיר בצפת, מאיר מבן. עלה בשבת נפטר. הוא סיפר לי שבאותה שעה באו אליו הבריטים ואמרו לו, תשמע חביבי, אנחנו עוזבים, אנחנו יודעים להגיד לך בדיוק כמה אתם, 1,200, 1,300 איש, אולי 500. יש לכם סך הכל 300-400 לוחמים, מספר הנשק בידיכם כך וכך, אין לכם נשק, בקושי כדורים, אתם מוקפים מכל עבר, רק ערביי העיר זה 2,500 לוחמים, ערביי הפורעים שפרעו בכם בתרפ"ט זה בעין זיתון ובביריה ובססה ובמירון, אלה יבואו בהמוניהם, בספסופה, עם השבריות שלהם. הצבא של קרוקטי כבר נמצא פה בעיר, צבא סור למאומן, הצבא של ירדן כבר הגיע לפה. אין לכם סיכים. שמה יצא? שמה יצא?
הנה יש פה אוטובוסים, תרדו לילד בשחר. לכו תבד, תצאו מפה. אומר לה, לא. אני אשמע, אנחנו מכירים אותך, אתה אדם חכם. מה, למה? מה אתה בטח? אנחנו נהיה פה וננצח. אומרת, שמע, אתה בחור צעיר. תשאל את זקני צפת, את בעל העיר. אסף את בעל העיר. בעל העיר ישר, שמע, זה לא פשוט. הם יודעים מה הערבים יעשו. אם הם יכנסו לעיר, לא יש אולי אחד. יש לך אפשרות להציל את עצמכם. סחר. תעזבו את העיר. הנה אנחנו נשים פה משהו ואני אקח אותם. אמרו, אנחנו נשארים פה וזהו. בסופו של דבר, הם באמת, באופן בלתי מובן, הצליחו להילחם בהם 3 שבועות, באו 60 אנשי פלמ"ח לעזור להם, זה הרבה, 60, כן? הצליחו למנוע באופן מופלא את הפריצה של הערבים לעיר עד ראש חודש אייר, וראש חודש אייר קרה דבר שלא היה מעולם. מעולם לא היה. כל ערבי הצפת, באופן בלתי מובן לחלוטין עד היום, כמה ומרחו. אחרי זה איזה דיוק של פחד. לא מובן, אף פעם לא קרה דבר כזה. כמה ומרחו. ואז, שאלתי את מאיר לבן, אתה ידעת שהם ימרחו? מישהו ידע שהם ימרחו? מישהו ידע בדעתו דבר כזה? אף אחד לא ידעתי. אז איך הקבעת לך? איך קבעת לך? הוא רוצה להגיד כל מיני תירוצים, אמרת לו, מאיר, תסתכל לי בעיניים, אני רב פה בעיר, אני גם צריך לקבל החלטות. את לא מבין את הסוד, איך קיבלתי את ההחלטה. תסתכל לי בעיניים, הסתכלתי לו בעיניים, הוא אמר לי, שאלה קשה. אמרת לו, תגיד לי, מילא אתה, איך כל חכמי העיר, שהם חכמים היו פה, חכמים מאוד. ארץ ישראל, מחכימה, ויהיו חכמים, חיו פה הרבה שנים. איך הם קיבלו את ההחלטה? הוא אומר, לך, אני לא יודע להגיד לך. אבל תדע לך, דבר אחד ברור, דם בזה, לא שלא דם, דם בכל. הסכנה ידועה, ראינו מה הערבים עשו פה בתרפ"ט. הערבים פה בתרפ"ט עשו זוועות שאין להם אח ורע. אח ורע מה שהם עשו. תדע מה הם עשו בהם לעשות. וכולנו קיבלנו החלטה להישאר. שאלתי אותו, איך? אמר לי, באותו רגע, לא היה לנו שום ספק שזה מה שצריך לעשות. אמר לו, איך? אמר לי, אני אומר לך עכשיו, לא יודע לי. הייתה לנו תובנה, עכשיו אני אמר לכם, אני אתרגם את זה לעברית, הייתה תובנת על. ובמילים, תורגמות, נשמת האומה התגלתה בהם. רוח נבואה נזרקה בכולם, להבין שהערבים יברחו מפה. בשכל, אדם פרטי בשכל לא יכול להגיד דבר כזה. לא יכול להגיד דבר כזה. ידעת שהיה נקרה? ידעת שירד לך מה למדבר? ידעת? לא ידעת. איך עשית את זה? מידיעת על. כי אין נבואה. ואנחנו יודעים, היו נבואות לעם ישראל בכללותו. בשירת הים, כל העם מתנבא, רואה את המקדש. איך אתה אומר? אתם יודעים מה זה, אתם בכלל יודעים מה זה מקדש? לפני שבוע צאתם למצרים, אתם יודעים מה זה מקדש? מה אתם יודעים מה זה מקדש בכלל? נשמת האומה העירה בהם. פתאום הם רואים את הכל. כתוב שיצאו למצרים, ובמורה גדול זה גילוי שכינה, פתאום. מה זה גילוי שכינה בהם? פתאום הם מבינים! צריכים לצאת! בתוך מה זה אתה? מה הגיון שיצאת למצרים? פה אתה, יש לך לפחות תגים, גישולים חצילים. מה יש לך בחוץ? מדבר? מה אתם בשירת לך? אתה יודע לך מה זה מן? מישהו סיפר לך מה זה מן? אתה יודע איך נראה מן? אז מה יצאת? גילוי שכינה! כולם מכירים מה כתוב בספרים, מה קרה בתתוון ניסן, איזה אור התגלה בה, אור עליון! הכל ברור! הכל ברור!
כמו בשירת הים, כל העם מתנבא פתאום. מתנבא לו מכוחו, מתנבא מכוח אלוקי. אלוקי מאיר מהם, כוח אלוקי. אנחנו מבינים, כן, היה עתיקה קדישה פתאום. לא עתיקה קדישה, מה אנחנו עתיקה קדישה? פה בחורי ישיבה, לא יודעים 50 שנה, לא יודעים מה זה עתיקה קדישה. פתאום האלה, שיבחר הים, אנחנו עתיקה קדישה. אבל אלוקים, מחסדו הגדול, נותן בהם, נתן מחוכמותו לבשר ודם. נתן להם את כוח הראייה, העצום והגדול. עם כוח הראייה, העצום והגדול, הם יוצאים ממצרים. בלי זה מה יכולו לצאת. לכתך אחרי במדבר בארץ הזרועה. זכרתי לך. חסד נעורייך, אהבת גדולותי. האמנת בי, בלי שום ספק. אותה נבואת עם הייתה מתן תורה. מתן תורה זה כוח אלוקים מתגלה בהם, מלמעלה. מי גילה הרע זה לבניי? איך אתם אומרים לעשה ונשמע? והכוח הזה מתגלה פה. באותו רגע שהם צריכים אותם זקנים וחכמים לקבל החלטה. הם יודעים. השם איתנו, יקרה משהו, לא יודע להגיד לך מה יקרה, ברור שיקרה. זה מסוג האמירות שאנחנו לא מאמינים בניסים, אנחנו לוקחים אותם בחשבון. אנחנו מתכננים על הניסים. והם תכננו לא בניסים. והניסים קרו. ניסים קרו. הנס הראשון קרה בביריה, שהיה גם כפר של פורעים רצחניים, שיהודים, שמונה חיילים, היו צריכים להגן על כובשי עין זיתים, היו צריכים להגן שאנשי ביריה לא יעזרו לערבי עין זיתים, שערבי ביריה לא יעזרו. אז הם עבדו כחיץ, שמונה חיילים. שמונה החיילים האלה, שמונה חיילים, ירו עליהם מה שהיום זה משטרת צפת, פעם היה משטרת כנען. היו שם ערבים, הבריטים נתנו את זה לערבים מתנה. אז ירו משם עליהם, היו צריכים מחסן. איפה יש מחסן? בביריה הקרובה. טוב, אמרו, נכבוש איזה בית של ערבי בירה. שמונה חיילים הלכו כבשו בית, ראו כיתוב, שמונה בית של בנחמס. ערבי הביריה ראו את השניים האלה, נהל שמונה. כל ערבי הביריה ברחו! נכנס מהם פחד, אמרו, בוא'נה, היהודים האלה, מה יעשו? איך יחגו את כולנו, ישחטו אותנו, ישרפו אותנו, יתרו אותנו על העצים, והוא היהודים, וזה, כל ערבי הביריה ברחו. והמה מהומה גדולה. מהומה גדולה. כל ערבי הביריה ברחו. והם שמונה, ורדפו מכם 50 ומאה מכם... רבדו. אז כמה רוצים שמונה? ביריה. ועצרו מכם 58 עדיפות ביריה, ומאה, ומאה. זה מה שקרה. מה שקרה. איך זה קורה? איך זה קורה? כתוב. אנחנו קוראים את זה ותעלם. מה לך הים כתנוס? וירדן תיסור מאחור. מה לכם תושבי בירה כתברכו? תושבי צפת כתנוסו, ולבנון. מה לכם? מה לך הים כתנוס? אין לסוף לאחור, למה? אומר, אין, זה סליחה, אדוני. לפני אדון חולי ארץ, לפני אלוה יעקב. הוא בא, איפה הוא בא? זה לא היה, הוא היה, בני ישראל היו. איפה אדון חולי ארץ? מה אדון חולי ארץ? לא, לא ראית? על עם ישראל התגלה אדון חולי ארץ. זה אלוה יעקב, הוא התגלה עליהם. כשהם נכנסו לים ברחתי! נסתי! נסתי! מה, אני אתעזק איתו? ברחתי! נפשי ברחתי! מה לכם תושבי קירה כתנוסו? תושבי קירה כתנוסו? לפני אדון חולי ארץ. ולפני אלוה יעקב. האלוקים של השמונה האלה. נשמע את האומה מתגלת בהם. איך לא יברחו? נשמע את האומה מתגלת לא רק
באותה שעה שהם צריכים לקבל את ההחלטה. נשמת האומה, אלוהי יעקב, מתגלה מהם בכל צעד בצעד, במלחמה. נשמת האומה מתגלה מהם, בשעה שכל הערבים האלה בורחים. וזה לא קורה רק בצפת, זה קורה בירושלים, זה קורה ביפו, זה קורה בחיפה. אנשים אינטליגנטים, כשאחורה, עץ הדעת התלבש עליהם, יותר מדי חזק, לקחו רמקולים, אמרו, ערבים, אל תברחו, לא נעשה לכם כלום! משוגעים האלה. אלוה יעקב, חולי השם, לא חולי הארץ. מה הרמקולים? מה אתם עושים? ברחו! כשיש גילוי כזה גדול, שמתגלה באומה שלמה, מתגלה באומה שלמה. זה משהו מופלא, משהו מופלא. אני זוכר דבר כזה, כשהיה הסיפור של הסקאדים. הם קוראים חכמים, קוראים נבואים, תורה כולה, אבל אני זוכר כשזה קרה. זוכר את הרגע כשזה קרה, כל אחד פה זוכר שזה קרה גם כן. סדאם חוסיין, הכין טילים עם הידיעות שהיו ב... לישראל, לפי מה שמסר המרגל שהיה בארצות הברית, עם חומרים כימיים, עם לוחמה ביולוגית. זה התוכנית שלו הייתה, שסובר, אכפת לו, רוצח אמר. ואז, באותה ימים, היה דיבור. אולי, יעזבו את המדינה. ואני זוכר, כל אחד שהיה, והיה מהר, אמרנו, לא, לא לעזור. לא לעזור, נשאר, יהיה ניסים גדולים, אל תעזור. באמת, היה ניסים גדולים, היה מיירים טילים. טילים פגעו באזורים מאוכלסים. כלום, אדם אחד נהרג. והציבור לא פחד, לא ברח. לא, גם אישה עוד הכל, לא הלך. מי יפתר לכם? לא היו פה אסון המוני. אולי פה עשו אמרים, לא, לא מפחדים, לא פחדים. נשמעת אומה דרכה מהם, ששת הימים, הייתי ילד. אני זוכר על זה, אני זוכר. הרי מבחינת היגיון, האום היה נגד ישראל. המעצרות היו נגד ישראל. צרפת שהייתה הילידה שלנו מאז ומקדם. אמרה, אבל אין סיכוי ליהודים. אז למה נסתבך עם הערבים? עסקת נשק שהייתה, אז היה אדמיראז'ים חשובים מאוד, כלי נשק במרכזי המערכה, לא מוכר לישראל. טוב, מה נעשה עם האדמיראז'ים שבאים כבר? נמכור אותם למדינה לא מעורבת, לוב. ללובים. קחו את המיראז'ים, העבירו אותם למצרים, שלום. מה היה הצביעות של אירופה? עד היום. אה? עד היום. עד היום. בחוסר סיכוי כזה, מה לך? האום שהיה אמור לחצוץ בסיני בין המצרים לישראל, אמר לו נאצר לקוטנט, תוציא את האום, האום לא בסדר, אני מוציא את האום. מה נדום, אתה משלם אותך בשביל לחצוץ? ובמצעק הזה של יהודים האמינו בך ופינו את סיני, נתנו אותו לך האום כדי שישתחצץ בין ישראל לבין ישראל לבין מצרים. אז מה אתה כאן הולך? את כל הצבא המצרי הביאו אותו לסיני. נו, מצרים, ירדן, סוריה, עיראק, סודן, לוב, 10 מדינות נגדנו. מה הסיכון? אני זוכר הייתי ילד. היה ברור, לא יודע איך לא. היה ברור שננצח. איך ניצחנו? יומיים גורם את מצרים, יומיים את ירדן, יומיים את סוריה. מי, איך ידעת? מישהו היה מעיז להתנבא שכך יקרה? דגול שהיה מצביא חשוב וחכם, לא התנבא שכך יקרה. התנבא הפוך. האום התנבא הפוך. עם ישראל התנבא נכון! נשמת האומה העירה באומה.
מהירה באומה כולה. המנהיגים לא האמינו שזה יקרה. בכלל הם הכינו צבא בירושלים. זה אותו כוח שיש בלידה. כוח על שמתגלה בפרט. כוח חלקי. זה היום עשה השם מגיע מסכם. הכוח הזה, אומר רבת הגמרה, על רוח דעת וגבורה להילחם. שהיה בר הזה, הרב סיבר יכול לברכה, שאדם מקבל כוח כזאת, עוצמה כזאת, מקבל את העוצמה הזאת, כשאדם מקבל עוצמה כזאת ורוח כזאת, זה נקרא סוג של נס. פתאום אתה מקבל גבורה, מאיפה זה בא לך? על זה נאמר, ישראל אם אינם מביאים, מיני נגיד. זה רוח דעת, רוח גבורה ודעת ילחם, שקרה לא רק באדם אחד, אלא בעם כולו. יהי רצון ולא שבותן את הכוח הזה, שוב בעם ישראל. מתוך נמשיך, לעלות ולצמוח, מעלה מעלה, לגאולה השלמה, בימים התמידה שברא בימינו, אמן ואמן. אמן.